הראשון, אתם יודעים שהדרום, הרי ישראל, יש לה קו אורך אחד, היא צפון ודרום. אז היא בעצם בנויה כקו אחד שהוא מצפון לדרום. אז הצפון מהחלק של קריית שמונה סגור, והדרום מהחלק של יישובי העוטף, מה שנקרא, נסגרו. זאת אומרת, קיצצו אותנו, צמצמו אותנו עכשיו לקו האורך בין אחרי יישובי העוטף למרכז הארץ, שבתוך מרכז הארץ, במיוחד באזור הצפוני והגלילי, וגם הירושלמי, הם דאגו להכניס לך יישובים שלמים של מי ששונא אותך. זאת אומרת, שמי שטוען לבעלות, קודם כל על הארץ, דבר שני, הוא רק מחכה ליום פקודה. ואלו הם בעצם אנשים שנמצאים, למשל, העיר שכם. אנשים לא מודעים, אני כבר אמרתי לכם שתדעו, שכשתדעו לראות שהכל מתחיל, ממש זזכרו את העיר שכם. בעיר שכם, שבה נמצא יוסף, משם יתחיל הכל. עכשיו, איך זה יתחיל? מה יתחיל? זה אני אומר לכם, תצרפו, לא שאנחנו מחשבים שום קיצים, אנחנו רק אומרים, אם אתה רוצה לנתח, אז תמיד תשימו לב לדברים האלה שהם עובדות, ואני מביא את זה לידיעת הכלל. עכשיו, בשכם כרגע הקימו את הצבא השחור הזה, שכמו שהקימו את הצבא בעזה, ועכשיו אני רוצה לגוע רגע בכמה דברים על הצבא של עזה שנקרא חמאס. כולכם מבינים שאין מצב שהצבא לא ידע. אין מצב. עכשיו, עכשיו מה הם עושים? יש בוגד. הם אומרים יש בוגד. יש בוגד אחד, לא יכול להיות. הרי הצבא בנוי, תקשיבו טוב, איך בנוי הצבא? בכל מקום יש פירמידה. נגיד במודיעין יש מפקד החיל. למפקד החיל יש סגן מפקד החיל. לסגן מפקד החיל יש גם סגנים. וגם לפעמים יש יותר מסגן אחד למפקד החיל. ועכשיו, אחרי זה יש לו שליש, ויש לו מתאם, ויש לו פקידה ראשית. זאת אומרת, ואחר כך יש את הרס"ר ואת כל הקצין אג"ם, קצין מודיעין. בקיצור, יש להם שמה... זאת אומרת, לא יכול להיות בוגד אחד. הרי רואים שיש בוגד, זה לא בוגד אחד. חייבים שכולם יהיו בזה. עכשיו, איך ידעו חיל האוויר, ששם בכלל זה מסואב, ובבור, בכלל זה מסואב. אז תגידו, ראש הממשלה, כמו שאחת צורחת שם בכנסת, טלי אחת, ואומרת, ראש הממשלה, ברגע אחד, ראש הממשלה לא אשם. למה? כי יש לו צבא, והצבא לא אמר לו מה קורה. טמטמת של זה. בוא'נה, אז איזה מין ראש ממשלה אתה, שאתה לא יודע מה קורה? אתה רוצה להגיד שלא ידעת? אתה רוצה להגיד שיש בוגד אחד? מישהו פה כזה מטומטם לחשוב ככה? התשקורת ככה כותבת, כאילו גם בתשקורת שיש באופוזיציה, אומרת, יש בוגד, יש, ברור לנו שיש פה בוגד. לא, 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 לא. אין פה בוגד אחד. יש פה בגידה מערכתית שלמה, כי בכל פרמטר שתלך, תמצא בגידה. זה לא בגידה, זה תוכנית. כי מי שבנה את החמאס, יש לך עדויות, גם השרים שיושבים, הסמוטריץ' הזה, וכל מיני צורים, וליברמנים, הם בנו את החמאס. היום הם שותקים. הם בנו אותו, ויש לנו סרטונים שהם מראים לפני כמה שנים, כולל הביוב, שהם אומרים שזה הנכס האסטרטגי שלנו בעזה. זאת אומרת שבנינו חמאס. זאת אומרת, הם בנו חמאס שהם לימדו אותו להילחם, שהם לימדו אותו לעשות את מה שהוא עושה היום, לימדו אותו תעמולה, לימדו אותו את כל הסודות האלה, ולימדו אותו גם להילחם, וגם סיפקו לו נשק, וגם בנו לו עיר תחתית.